ברבר. חיים שלי. אנג'ליקה. מה? את קולטת? לא. אימאלה. לא. את יודעת לאן הנהג מונית הזה לוקח אותך? לא. טרמינל 3. דיסנילנד פריז, את קולטת? נגוס, לפי הוואז. כמה? 12 דקות? בגלל שזאת הפעם הראשונה שלי שאני טסה, יש לי מלא מלא שאלות, אז ככה, הכנתי את זה מראש. עצרי, עצרי רגע, מה זאת אומרת פעם ראשונה שלך טסה? לא טסתי בחיים. אימא. אני רוצה לומר תודה על הגשמת חלום. תכלס. יחניס, תודה, אנחנו אוהבים אותך. חדש. דן סטורי, 2018. Here we come! איזה גדול זה. יואו! מזוודות, מה יש לכם המזוודות? מי מעניין המזוודה עכשיו? תראי איזה מלון קיבלנו. דני, את מוזמנת להוריד לכולנו את המזוודות, זה בסדר. כל זה, זה המלון שלנו. חברים, זה אופישל. זה אופישל ומגיע לנו. בואו ניכנס, בואו ניכנס. וולקאם. וולקאם. וולקאם הום. לא האמנתי שזה יהיה חלק מהחיים שלי. אני אטוס לדיסנילנד תחת להפקה אחרי ששיחקתי בשתי עונות של סדרת נוער. רגע, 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 אני חייב לצלם את זה. איזה טירוף. תראה, הם צובעים פה את הצמחים. תראה, מה שקרה צובעים את הצמחים. יאללה. רגע, רגע, חייבים לצלם את זה. אולי נעשה סלפי? סלפי, סלפי, הפוך, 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 הפוך. יואו, איזה יפה פה, אה? זהו, אם מישהו אומר לי אי פעם שאני שחקנית של דיסני, הייתי מתעלפת כמה ומתעלפת שוב, כאילו... אני, מאז שאני קטנה, אני רואה סרטים, סדרות, תמיד של דיסני. עד היום, כאילו, אני רואה את זה, אני חיה את זה, אני משמת את זה. לדעת שאני חלק מזה? זוז, אני לא בצום! זה הסיפור שלי! בסוף החלום! חיים כזה, הייתי כזה רקדנית. זה מה שעשיתי, גם אם בפועל רקדתי או לא רקדתי, זה הטייטל שסחבתי איתי, כזה, מה את עושה? אני רוקדת, כזה. ואז שמעתי על אודישן, ורקדנים שמשחקים, ואז פתאום זה גם הופיע לי בפייסבוק. והאמת שלא, לא חשבתי על זה בכלל. על להיות שחקנית, זה לא היה משהו שתכננתי. הייתי בטוחה שאני אכנס ויגידו לי, וואו, איזה ילדה חמודה. והגעתי, והייתי לחוצה בטירוף, הייתי כאילו מרוגשת, והשפה שלי רעדה, והייתי בלחץ מטורף, ולא הבנתי כאילו מה זה אומר בכלל, לאן להסתכל, איפה כאילו מצלמה מלהקת. וזו ממש הייתה חוויה מעצימה, כזה לבוא מאודישן, לאודישן, לאודישן, וכזה להרגיש תחושות מסוגלות שאני יכולה לעשות את הדבר הזה. ככל שהזמן עבר, הבנתי גם שאני מאוד אוהבת את זה. נורא סוג
הביטוי הזה. כן. להעביר את עצמך דרך תנועה, זה נורא יפה לפי דעתי. לגדול כרקדן, מניח שגם את יודעת את זה, למרות שאני חושב שבאזור שלי בפריפריה יותר היה קצת כאילו קצת יותר מוזר כביכול, כאילו בן שרוקד. כן. יש בזה לפעמים איזושהי הרגשה של מצד אחד אתם צוחקים עליי שאני רוקד, אבל מצד שני אתם אומרים לי, יאללה מעגל, תרקוד, תרקוד רגע, בואו תעשה רגע סיבובים. יש מעט מאוד בנים בארץ שעובדים לצערי. וגם משחקים, וגם עובדים. נכון, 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 ועכשיו כאילו נהייתה תודעה כזאת שריקוד הפך להיות... הפך כאילו להיות בכתרת הבמה. אני שהייתי בערך בת 4, טסנו לדיסנילנד, והייתה לי יום הולדת, וזה היה מתנת יום הולדת שלי, ואני צועקת את נשמתי, מיקי, מיקי, יש לי happy birthday, והתחננתי שהוא רק יבוא ויגיד לי מזל טוב. אימאלה, צמרמרה! צמרמרה! הולכים לפגוש את מיקי. באמת? ואני הולכת לסגור מעגל. יואו, באמת, באמת. את יודעת שיש לו יום הולדת. אני יודעת. בן 90! בן 90! ומה זה נראה צעיר? חבל על הזמן. זה אהבת ילדות הדבר הזה. זה אהבת ילדות. היום יום הולדת. שדברים ישר מגיעים ומובנים מאליו, והכל קורה נורא מהר. וכל פעם גם שאתה מצליח משהו אחד קטן, אז אתה אומר, אם הצלחתי את זה, בום. I love you, I love you so much. מי זה? דני, תראי רגע. איפה דני? גם את ההתארגנות לשינה וליום החדש למחרת הם מצלמים. בוא נתרפו קצת, די. גם את הגיוץ? אני עכשיו לפני להיכנס לשינה, ודני לא יוצאת מהמקלחת כי היא מורידה איפור. צחצחת שיניים, גברת? לא. הנה, גם בזה אני צריכה לדאוג לך. קדימה. איך תומר הלוי היה הולך לישון? מה זאת אומרת, כמו מלך. אני יודע איך ילד היה הולך לישון. מה זה הפיג'מה הזאת, אחותי? יש לי את הפיג'מה הכי יפה. צלם את הגרביים, אחי, גרב אחת שחורה, גרב אחת לבנה, זה נראה לך הגיוני. אני שמעתי שבמקום הזה יש מתקנים, שאף לכם הראש. אתה עולה איתי לכל מתקן? אני לא מבטיח עדיין. אתה עולה איתי לכל מתקן. לא, לא בא איתך. מי אוהב הפתעות? אני. אתם חושבים שהדמויות שלכם היו עושות את זה? כאילו אילי או אור? נראה לי שבתחילת העונה אור לא הייתה עושה את זה. מה? אבל לקראת הסוף, אז כאילו... כאילו יש שם נפתח. עוברת תהליך. בעונה השנייה כשהבנתי שאור צריכה לרקוד ג'אנר ממש הפוך ממה שדריה רגילה, זה היה מפחיד מאוד, וזה דרש ממני להיכנס לתהליך אינטנסיבי מאוד של למידה. אבל אני מאמין שאת יודעת, מתגבר על הפחד גם תכלס, אין לך ברירה. את עולה ונופלת! ואת לא נופלת, הוא פשוט עוצר בכל קומה ומראה לך סיפור אחר. יאללה, נו, בואו נעשה את זה, אנחנו בדיסנילנד, מה? אני כאילו רוצה לעשות את זה, אבל אני ארגיש שאני אתעלף. אני מפחד! היום אני יכולה להגיד איזה אתגר מגניב. אז זה רק היה... או!
הכי טובה במתקן הזה, by far, זה דריה. הבחורה נשכה אותי, תפסה לי את הרגל, עשתה לי נמק, אין לי תחושה. היה איזה קטע שדני, כאילו, בעיכול, זה נראה כאילו איזה קקטוס הולך לפגוע בבראש, ואני עושה לה, דני, הקקטוס! שנייה, גל פחד בהתחלה. מה אתה אומר עכשיו? תקשיב, זה היה אחד הכיפים. הייתה לי? הבחירה הכי מטורפת שהייתה לי בחיים שלי, אני לא יודעת איפה למטה, איפה למעלה. ולך איך היה? לא שמעתי אותך צורחת, שמעתי רק את אלמה צורחת. בא לי לעשות את זה שוב. אני לא צורחתי פעם אחת. שוק. איזה כוכב, איזה כוכב. איזה כוכב. תראי לו חסימה, חסימה, סירו מגע. תראה, הוא איפה אותך. לא הבנתי, השאיר אותי ככה, כאילו בלי כלום. ג'פר, אולי אתה לא יודע. סתום הלב איתו. מי אתה? מי אתה שתגיד לי ביי? מי שמחה? מי שמחה? בן אדם בא וצייר ציור של עכבר וקרא לו מיקי מאוס, ותראו איזה אימפריה הוא יצא. מטורף. אבל תחשבו שתום. שתום. באמת, בעונה הראשונה. רצינור, ויצר להקה שלמה. ומי יודע. כאילו, לא מתאים לי פרפורמנס. ובזכות, כאילו, באמת, תום הלוי, כאילו, בזכותו, הוא הגשים לעוד הרבה, הרבה אנשים חלומות. תורה. הילי, הדמות הילי היא כאילו נורא מלאה תקווה, ורוצה כאילו להגשים את החלומות שלה, והיא עושה את זה כדי שזה יקרה. דני, מה את מרגישה נעמה? אני מרגישה שנעמה יכולה לתת לצופה הרגשה של אמונה, בנייה של ביטחון עצמי לאט לאט, לא לוותר, להאמין בעצמך שאתה תוכל להשיג את הדבר הזה שאתה כל כך מתאמץ להשיג אותו. מה שבעצם קורה עם צ'רלי זה שהיא עוברת התפתחות מאוד מאוד יפה. היא הולכת להוכיח לכולם מי הרוקיסטית ברחבה. היא הולכת להשקיע את החיים שלה, היא הולכת להזיע, היא הולכת לעבוד כמו מטורפת. והיא גם נורא בוגרת, אז בעונה השנייה אני בהחלט אוכל להגיד שהיא מגשימה חלום. כאילו זה קצת כזה הזיה, לקצרת, כזה... שהלכנו כזה ברחוב, ואני הולכת כזה בשכונה שלי, ואני רואה כזה תחנת אוטובוס כזה, איתי ועם גל, כזה ככה. כאילו, מה קורה? מה הקשר ביני ובין הבחורה הזאת על הפוסטר? איך בחוויה הזאת ברמה אישית, כאילו? זה גם מגניב מאוד, אבל זה גם עלול לסחרר. אני כמיכאל מאוד מאוד בן אדם באישה, אני אף פעם לא הולך לאירועים. זה כמעט אבסורדי שאתה אומר את זה. אבסורדי לגמרי. ופתאום זה מגיע ואתה לא מצפה לזה, אז כאילו זה מאוד מאוד מפחיד. זה מאוד מאוד כזה... אין לי בעיה שיריצו את הדמויות וזה. ושיריצו את מיכאל גבעתי? למה? זה מאוד חשוב לשמור על רגליים על הקרקע. זה תמיד ההורים שלי אמרו לי, לא משנה מה יקרה, זה שהפנים שלך היו עכשיו בשלטי חוצות. הנה, זה באמת לשמור על איזון ועל אמצע, וזה משהו שאני מאחלת לכל החברים שלי הקרובים, שתמיד נדע כאילו את הפרופורציה הנכונה. אנחנו הפכנו להיות איזשהו... אייקון. אייקון שמאוד מאוד מאוד... חידה אותי במילה הזאת. נכון. אבל עם זאת יש אחריות מאוד מאוד גדולה, זאת אומרת... יש נוער שיסתכל עלינו ויגיד, וואלה, בא לי לרקוד, וואלה, בא לי לעשות, ואני חושב שזה כוח, וזה כוח שלא לכל בן אדם יש את זה, ואנחנו צריכים לדעת לנצל את זה. זו זכות ענקית. זכות ענקית. אני חושבת שמסר מאוד מגניב שהיא רוצה גם לאמץ אותו אליי, ושכל מי שרואה אותנו ייקח איתו, שבאמת הכל אפשרי. עכשיו זה בהקשר של ריקוד, ושכולם יכולים לרקוד, ושזה פאן, וזה מה שחשוב, ותזוז, וכל הזמן תהיו בתנועה. אבל זה גם לא יכול, זה גם בכלל לא קשור לגוף, זה קשור כזה אם נורא בא לך ללמוד משהו שנראה לך בלתי אפשרי, או... יש לך אהבה נורא גדולה, שאתה נורא מפחד כזה לגשת אליה. נראה לי האמונה שאם אתה כזה מסתכל על דברים בעיניים, אז הם אפשריים. אם הייתי צריך להעביר משהו, אז באמת סקרנות. סקרנות שגוררת פעולה. אני חושב שזה כוח חיים שחייבים להכיל אותו.
להסתקרן ולדרוש מעצמך לעשות משהו שמעניין אותך. אני חושבת שבעצם מוטיבציה מעניין שכאילו להוכיח לעצמך, לא לוותר אף פעם, לא להקשיב לאחרים. הרבה זלזלו בי והרבה אמרו לי, את לא תוכלי, את לא יכולה, את מי את בכלל? אמרתי, אני יכולה הכל, אני רוצה, אני עושה. אז תן לעצמך רגע לנוח, תלמד לעצור, לחייך וליהנות ממה שקורה. מה ליין שבאז אומר כשעושים לו ככה? To infinity and beyond. אה, נכון, אלא אינסוף ומעבר לו. עוד שנייה, באמת, כל זה נגמר ואנחנו חוזרות לעבודה ולשגרה וכאילו... קשה, קשה. נו. אני מתבאסת שזה נגמר. ברור. למרות ששגרה זה כיף, זה כאילו... תשלמת אותי, אני חולת שגרה, באמת, חולה. אבל... באמת, בעיניי כאילו, זה לעבוד קשה, לעשות איזו הפקה או סלש פרויקט קשוח ביותר, ואז גם אתה מרגיש שהחול הזה, הפינוקים האלה שאתה מקבל, שווה את זה הבונוסים של מה שעשית. חול. איזה כיף שכן. איזה כיף שכן. תודה. חיבוק. יאללה, בואו! בואו, יש את המופע. If you can dream it, you can make it. בבקשה, תודה רבה. נראה לי שזה היה סיום מדהים לביקור המושלם והמדהים הזה. והיה מטורף. איזה כיף שככה זה הסתיים. נכון. בדרך המשלמת ביותר. ותודה. ממש ככה. מה שאל מספר. גם תודה לכולם. תודה לכל. תודה לדיסני. יאללה, אה! חיבוק של דנס סטורי. גרופ דנס סטורי! וואו! It's a tale as old as time. There's no mountain we can't climb when you're finally mine and just a kiss away. Can